קיבלנו את הכסף שלנו, שילמנו לו, מה? לא, אם אתה חושב שזה יעזור, תכף, בטח זה לא יעזור. יאללה. עדיף. נמשיך מה אנחנו הסכמנו? זה לא עולה לך, זה לא, אמרתי לכם, זה לא עולה לך, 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 זה לא
אין לנו איפה להתאמן, אין לנו מקום. אין מה לעשות עם זה. נו בסדר, נמצא מקום, זה לא סיבה לסגור את הלהקה. אולי תחשוב על זה פעם נוספת. אין לנו מה לחשוב. כל פעם הדברים האלה חוזרים. מה אתה מנסה להגיד? טוב, אז אתם באים? אל תדאג, אני אסתדר. בסדר, אז אתם באים? לך, לך, עזור. נו. לך, לך, אני אשאר פה. רגע, רגע, חכה.
הלו. איפה אתה? אני נמצא פה ברחוב, בסיבוב. אני מנגן פה כבר איזה שעתיים. אין פה בן אדם אחד, אבל... אני חושב שאני אמשיך להסתובב פה עד שאני אמצא איזה מקום... אבל לא נעשה את זה בסטודיו כבר. לא, לא פה באמצע, ניכנס כבר לא. עוד פעם הוא לא עונה. מיכאל, מצאנו מקום. כן, זה אחלה מקום, יש פה אקוסטיקה מדהימה. זה במעלה הוואדי.
לאיפה אנחנו? לנצל. אנחנו צריכים לנגן, לעשות חזרות, ולא נתפל עכשיו בבניין הראש. נכון, נגן, נגן, הנה, אנחנו ננגן, לא בעיה, אתה צריך שהקירות ינגנו? תקשיב, זה לא הגיוני. אנחנו ניגענו פה בארץ, זה... חוץ מזה, אנחנו נשפר, צריך לנו צבע, הבאנו דברים, חבל סתם להרוס הכל, לא יודעת. נפש לנו, כן. ידעתי שזה פשוט לא יצאים בשום דבר כזה. אני לא מתכוון לעבוד בשיפוצים של המקום הזה. די! מיכאל, אבל זה רק שיפוץ קטן, זה לא כזה עניין. מיכאל, אין לנו ברירה אחרת. זה לא החדר הזה, עכשיו אנחנו מפורקים. אז מבחינתי עדיף שלא תהיה להקה. אין פה מקום להתאמן, אין מקום לנגן. אנחנו ניגענו פה כל השם. אתה לא היית פה, ורצו שאין דווקא דרך. אין מקום להניח את הגיטרה, את הכלים, אין חשמל פה. אתה רוצה לסגור את הלהקה? זה היה קטנה, כאילו, זה או שפשוט לא יהיה כלום. ייקח לנו עכשיו רק חודש לשפץ את זה. זהו, שאתה אומר שזה דרך הלהקה? שבוע אנחנו יכולים לסיים את זה. יש לי אופציות הרבה יותר טובות מלהיות שיפוצניק באיזשהו בניין הרוס. כן? זה לא לנגן, כן, אבל זה עדיף. אז מה אתה מציע? אתה זוכר איזה להקה היינו בשנה שעברה? ומה היה בסוף? איפה אותנו מהסטודיו שלנו? גם אז אמרת שהכל יהיה בסדר. לא מאמין שאתם מנגנים כאן. איך אתם מצליחים לשבת במקום הזה? הבאתם לנו חומרים. אנחנו צריכים לעשות את השיפוץ כמה שיותר מהר. זה אומר שאתה נשאר? נראה. אני רואה שאני מצליח לעשות את זה. יאללה, נו. בסוף יצא לא רע, תתחיל עם השישו. Thank you.
תקפצו. מה, נו. טוב, תעזו מה. זה מגניב. Едва. מה זה? טוב, זהו, תעופו מפה, תקחו את הדברים ותעופו מפה, מיד. מה זה? מה זה? מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? מה? אתה רוצה שאני ארביץ לך? מה? מה זה מצחיק? מה זה? בטח מתבדח איתנו.